אז ערב טוב לכולם, אנחנו מפגש מספר 42 עם סלב רוני שדה, איש שנמצא בכל מקום בו זמנית. זה כמו שאומרים עליי, טניה, את קופצת לי בכל מיני מקומות, אז אצלי רוני קופץ בכל המקומות, בוואטסאפ, בפייסבוק, בלינקדאין, לא משנה מה אני פותחת, מתי תמיד רוני קופץ לי בפיד. אז אני שמחה שהוא פה איתנו, הוא יזם את הפגישה הזאת, את המפגש הזה. הוא אומר, טניה, אני ראיתי קהילה בקריה, אני מאוד אוהב את הקריה, אני רוצה לבוא. אז הנה באת, אנחנו שמחים שאתה פה, רוני, הבמה שלך, בבקשה. תודה רבה. אני אגיד ערב טוב לכולם וערב טוב לאלו שיצפו בנו בשידור חוזר. היום אנחנו הולכים לדבר על שיווק יוצר עניין בהרצאה שהיא כלילה, שהיא כיפית. טניה, תאתגרי אותי עם שאלות, מיכל, תאתגרי אותי כפול. ואנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד תודה רבה על האירוח כאן. תמיד כיף לחזור לקריה האקדמית אונו, זה בית וזה מסוג הבתי ספר שחוזרים אליהם, שלא כמו רוב בתי הספר בחיי שנמלטתי. אני אציג את עצמי מאוד בקצרה, קודם כל מעניין להכיר אתכם ואתכן. קוראים לי רוני גבריאל שדה, אני מרצה יועץ אסטרטגי ויוצר תוכן בעשור האחרון. אני עובד עם חברות, עם אנשי ציבור ועשייה חברתית, שזה קרי עמותות, בעל ניסיון של עשור בתחום וחובב צילום בתנועה, כי לכל אחד חייב שיהיה תחביב. והתחביב זה חלק ממה שמעניין בנו כאנשים. עכשיו, אני לא יודע מי יראה את זה בסופו של דבר ולאן זה ייחשף, כי אתם מעלים את זה לעמוד יוטיוב, אבל אני מאמין שגם בן אדם שמגיע לחפש עבודה, צריך להיות אדם מעניין, וצריך להבין מה מעניין בו, ואיזה תחביב מעניין בו, ומה הערך שהוא נותן מעבר לדמות שלו. אני אשתף שכשהייתי ילד קטן, תמיד אמרו לי, תכתוב כמה מילים לכאן, לימי הולדת, להזכרות, ללוויות, למקומות שמחים, למקומות עצובים, ולימים נולד מזה עסק, שנקרא בכמה מילים, שזה משרד לאסטרטגיה, יחסי ציבור, תוכן והדרכות. זה מה שעשיתי אחרי שני עשורים. וזה עסק, לפני שאני מדבר על מה נשוחח היום, היופי בעסק כזה, זה שהוא התפתח יחד עם התואר. כל דבר שלמדתי תוך כדי התואר, גילמתי בעסק. למדתי כתיבה שיווקית, התחלתי לתת שירותי כתיבה שיווקית. למדתי יחסי ציבור, התחלתי לתת שירותי יחסי ציבור, וזה עסק שבעצם צמח יחד איתי, ובמקביל לתואר. אז על מה נשוחח היום? אנחנו הולכים לדבר על יצירת עניין ככלי שיווקי ומיתוגי, ואנחנו הולכים לדבר על תוכן שיווקי וסטורי טלינג עם נגיעות מעולם יחסי הציבור. אז אם אפשר לצאת מההרצאה, חוץ מכוס הקפה שתכינו לעצמכם בבית ולעצמכם, אפשר לצאת עם כלים ליצירת תוכן, כלים למיתוג אישי וחשיבה יצירתית פרקטית. אני תמיד אומר בהרצאות, לא מספיק שתהיה לנו חשיבה יצירתית, אנחנו צריכים לדעת לתרגם אותה, תקני אותי אם אני טועה, טניה, אנחנו צריכים תמיד לדעת לתרגם את החשיבה לצעדים אופרטיביים עבור המותגים ואנשים שאנחנו מייצגים. אז כללי ברזל, אנחנו עוסקים בתוכן לכל פלטפורמה היום, אנחנו תמיד חשופים לביקורת, אני אומר את זה לכל יוצרי התוכן, שהנה תוך כדי מצטרפים לנו עוד, אני אומר את זה לכל יוצרי התוכן שאני מדריך אותם ומדבר איתם, בעצם כל מי שכותב תוכן, הוא חשוף לביקורת, ואנחנו צריכים להסכים לפעמים להיות שנויים במחלוקת. לפעמים מותג יעלה איזשהו תוכן לפייסבוק ויעורר שערה, אבל אנחנו צריכים תמיד שקהל היעד שלנו יעריך אותנו ושלא נפגע ברגשותיו של קהל היעד. זה שיעור ראשון בתואר ראשון. אז ככה, זה משהו שהולך איתי ביחד. לפני הכל, אני וטניה, ואם מיכל תרצה תשתתף, ומי שנמצאות איתנו יצטרפו עוד כמה, לפני הכל אנחנו צריכים להבין, כשאנחנו מייצגים מותג ומייצגים את עצמנו, מה מעניין בנו. מה הדבר שמעניין את הקהל? עכשיו, ההבדל בין לעניין ללתת ערך, זה שלא תמיד, שנייה אחת, רגע, יש לי פה איזה תקלונת, שנייה. סליחה. רגע, אני עושה שוב שייר סקרין, תגידו לי שרואים, כן. לא תמיד, הרבה אנשים אומרים לי, אני צריך לתת ערך, אבל לפעמים הערך שלך לא מעניין את הקהל יעד, ולכן חשוב שהערך והתוכן שאנחנו נותנים יעניין את קהל היעד. לכן אני ממליץ תמיד להבין,
האם הדמות שלנו מעניינת? האם המוצר? האם השיטה? או האם גם וגם? מה זה אומר בעצם? הדמות, נתתי דוגמה את זיו שילון, שעשה תהליך גבורה מאוד מאוד מיוחד ותהליך שיקום והיה סופר מעניין ו- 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 ורתם אותנו אליו דרך הדמות שלו ודרך התהליך האישי שהוא עשה. יש לנו את המוצרים של אפל שמציגים לנו טכנולוגיה מתקדמת, תמיד צעד אחד מאוד מאוד מתקדם ומעורר השראה. ויש לנו את חלי ממן שהיא גם יצרה לנו שיטה וגם יצרה לנו דמות להתחבר אליה. היא גם הפכה לכהנת הדיאטות והיא גם בעצם יצרה איזושהי שיטה לעבוד על פיה בדיאטות. ולכן אני מאמין שכל אחד ואחת מאיתנו צריכים לדעת מה מעניין בהם כאנשים מבחינת מיתוג אישי, ומה מעניין במותג שהם מייצגים, אם הם מנהלי שיווק, פרסום וכן הלאה. טניה, אפשר תקיל אותך? בוודאי, חופשי. בואי תספרי לנו, אם אני שואל אותך מה מעניין בך, אז מה מעניין בך? וואי, מה מעניין בי? שואלים אותי איך אני מספיקה את הכל, למשל. למה אני עושה כל כך הרבה דברים? למה הם כל כך שונים? אבל טניה, מה מעניין בך? אם אני שואל מה מעניין בך? דבר אחד שמעניין, תחביב, דבר מיוחד. את הקמת למשל את מיזם אונוטוק בשיתוף הקריה האקדמית אונו ובהובלת דוקטור מיכל שפירה, נכון? כן. זה מיזם מיוחד, זה הפך להיות מותג, זה הפך להיות רוטינה. האמת שכן. בבקשה, אז יצר פה איזשהו מנגנון. נכון. שיטה, אוקיי. מודל. טוב. מיכל, אני תכף עובר אלייך, מיכל. את יכולה לפתוח את המיקרופון, מיכל. אין בעיה, בשמחה. מיכל, מה מעניין לך? מה שמיוחד לי? לא מיוחד, מעניין. זה שאני אוספת אנשים כמוהם, וזה מה שמיוחד לי. וגם שאת המצאת תואר במשהו שהיה ביקוש אליו ולא היה קיים מענה אליו, פרסום ותקשורת שיווקית. נכון. איזה כיף. זה גם, את יצרת משהו שלא היה קיים. זה מעניין. נכון. זה לא קורה כל יומיים, לא כל יומיים יש תואר חדש. כן, נכון, נכון, בהחלט. בהחלט, אני חושבת שבאמת מה שבאמת מיוחד בי זה השילוב של אקדמיה יישומית, של אקדמיה ופרקטיקה. זה כאילו אם צריך להגיד במשפט, אז אולי זה מה שמיוחד בי בהקשר המקצועי. מהמם, מהמם. עכשיו, אני יכול לספר לכם שתמיד בהרצאות שלי, שאני מגיע גם אליי, כי אני לא אעשה את התרגיל הזה עם הכיתה בלי להגיע אליי, שאומרים לי מה מעניין בך כיועץ תקשורת, אני תמיד אומר שהאהבה הכי גדולה שלי כיועץ תקשורת זה לעבוד לא עם המפורסמים, עם המגמגמים, עם המתקשים, עם אלה שלא הולך להם, עם אלה שמפחדים ולא מאמינים בעצמם, וזה משהו שאני מביא איתי למקצוע, את היכולת לקחת אנשים אנונימיים ולשים אותם בקדמת הבמה. וזה יכול להיות לגבי אנשים שיש להם עסק קטן, שאני אדע לעשות איזשהו משהו שובר משחק, ובאמת לשים אותם על סדר היום הציבורי, וזה יכול להיות גם אנשי ציבור שהם קצת אנונימיים, הם סובלים מחיידק האנונימיות. עכשיו, בכוונה, אני קורא לזה חיידק, כי אנחנו בעולם של פרסום, ובסופו של דבר אנחנו רוצים להעביר מסר. מיכאל שטיינר, אתה רוצה לשתף מה מעניין בך? אני אוהב אנשים. ומה עוד? זה מספיק, התחלנו. אוקיי, סבבה לגמרי. מיכאל מאוד צנוע, זה אותו מיכאל שסיפרתי עליך, שגר בארצות הברית. אז בעצם מה שחשוב שכשאנחנו, אז קודם כל תודה שאתה צופה בנו מארצות הברית, יש לנו נציגות מחול, תענוג. מה שחשוב שאנחנו נדע, זה להציג מה מעניין בנו, כי אנחנו מחר ניתקל בקשר אסטרטגי שעולה איתנו במעלית, סטיין נאום מעלית, אנחנו נדבר בפני אנשים שהם בעלי השפעה, אנחנו נפגוש דגי זהב, אנשים שיכולים להגשים לנו את החלום, ואנחנו, יש לנו זמן מאוד מאוד קצר לדבר על מה שמעניין בנו, וזה חשוב גם כאנשי שיווק שמציגים רעיון, אם אנחנו לא נגיד מה מעניין ברעיון שלנו, יכול להיות שהוא לא יתפס, יכול להיות שלא יאשרו לנו אותו, וזה סופר סופר חשוב. הטעות מספר אחת של אנשים זה לנסות לספר במקום מה שמעניין בהם את סיפור חייהם השלם. ואני רוצה לעשות אתנחתא קלה. אני כשהקמתי רק את העסק בגיל 22, כי הייתי בלתי שכיר, אני פשוט לא תפסתי כשכיר באף מקום,
אני נפגשתי עם איזה בעלת עסק לפגישה, והיא אמרה לי, איזה כיף, יש לי שעה וחצי לספר על עצמי. באותו רגע נכנסתי למצוקה, אמרתי, אלוהים ישמור, מה זה, זה לא מעניין. וכאן הטעות של אנשים, לנסות לספר סיפור חיים שלם, בזמן מאוד קצר, ובזמן שהם צריכים לספר למה הם מעניינים. והתוצאה של זה, זה הרדמה מלאה. ברגע שאנחנו מרדימים את הקהל שלנו, נגמר הסיפור, ירד המסך. אז קצת משפטי מפתח ל-60 שניות או 45 שניות ראשונות שאנחנו צריכים לספר מה מעניין בנו. אנחנו יכולים להגיד, פיתחתי שיטה לשיווק יוצר עניין, זה מה שאני אומר. הייתי הראשון שעשה משהו בישראל, בעולם, בעיר שלי, בכל מקום. קיבלתי פרס מיוחד, הובלתי שינוי, יש לי איזה נתון כמותי שאני יכול לדבר עליו. וככה אני יכול לזקק את מה שמעניין בי בצורה שיותר נוחה לאנשים שחווים אותי, ואני ממליץ לכם מהיום לספר רק על המעניין שבכם, כי בסופו של דבר המעניין הזה זה מה שיפתח לכם את הדלתות. ולפני שנעניין, חשוב שנעניין ונבין מה קהל היעד שלנו רוצה ומצפה, והוספתי דברים בנוסף לכלים שלנו שאנחנו לומדים בקריירה אקדמית אונו ובכלל להגדיר קהלי יעד, הוספתי עוד כמה דברים ששמתי לב ככה מהשטח, כמו שמיכל אמרה, מהאקדמיה יישומית, מדברים שאני חווה, מה עוד מעניין קהלי יעד, איך מגיעים אליהם, איך נוגעים בהם. אז יש לנו קודם כל תחומי עניין וערכים. לכל בן אדם יש את התחומי עניין, סתם למשל, אני אוהב לצלם, בן אדם אחר אוהב תוכניות ריאליטי, אחר אוהב תרבות וכן הלאה וכן הלאה. אז חשוב שנדע את תחומי העניין והערכים של קהל היעד, גם מה מוביל אותו, מה מוביל אותו בחברה, מה הוא רוצה לשנות, מה המטרות הגבוהות שלו. חשוב שנדע מקום מגורים, האם הוא קרוב למותג שלי, רחוק מהמותג שלי, האם יש לי אזורי, בעצם אזורי הספקה באזור. חשוב שנדע מה השאיפות, מה הקהל רוצה להשיג. למשל, מי שמוכר דיאטות לצורך העניין, כמו שהזכרתי את חלי ממן, המטרה היא לפעמים לא רק להיות רזה, המטרה היא לפעמים להיות דוגמן כדי להיות פרזנטור לצורך העניין, היא מטרה הרבה יותר גבוהה ממה שאנחנו רואים בשטח. וכמובן חשוב שנדע שהמצב הכלכלי של קהל היעד מאפשר לו לצרוך אותי. הרבה פעמים, הרבה עסקים בתחילת הדרך, משווקים לקהל שלא מתאים להם, ואז אומרים למה הקהל לא יכול לשלם. אז זה כמה דברים שקורים. אני מאמין שתוכן איכותי מתחיל בבית, אכן הטיפ הראשון שלי להיום הוא למלא את כל האזור, ופה טניה נזפה בי על הלינקדין ובצדק, אבל בפייסבוק אני מדוגם, ולמלא את כל אזור הפרטים האישיים בצורה הכי מדויקת שאפשר, ולמלא לא את כל הפרטים על כל החיים, זה לא רלוונטי, אבל את כל מה שמשרת לי את המטרה האסטרטגית שלי. אם אני רוצה להתחזק למשל בתחום של דוברות, אז אני אראה איך אני קשור לתחום הדוברות, ויראה את זה שהייתי מנהל תקשורת יזומה בדוברות עיריית ירושלים, וכן הלאה וכן הלאה. תזכרו דבר חשוב. אנשים אומרים לי, מי נכנס לפרטי? כולם נכנסים לפרטי. נכנסים לכם לפרטי יותר מלאישי. וזה משהו שחשוב שתזכרו, ולכן הפרטי צריך להיות פרופיל 97, לא פחות. ואם אפשר 100 או 120, מה טוב. עכשיו, אני ממליץ לכם מבחינת תמונות, שהתמונות יהיו אסטרטגיות לתחום, למשל, אני בתחום הייעוץ הפוליטי, הייעוץ האסטרטגי, אני לבוש וחליפה, ובגלל שאני רוצה לבלוט גם בתקשורת, ואני רוצה גם לבלוט כמרצה, התמונת בנר שלי היא תמונה שמשדרת משהו מתוך הרצאה מצולמת, ואז אני מרוויח גם זווית תקשורתית, וגם את זה שאני מרצה, ואז אנשים גם פונים אליי, אתה יכול לבוא לארצות פה, אתה יכול לבוא לארצות שם, וזה קורה. אני יכול להגיד לכם שבתקופות שהייתי מחליף תמונות נושא, לתמונות שאני מרצה או נמצא בפאנל, מיכל, הנה יש לנו מפאנל של הקריירה האקדמית אונו, שהיה גם יום מהמם שהפקתם, כשאני בעצם מראה את העשייה שלי דרך הבאנר, הרבה פעמים אנשים יחשבו שאני עושה כל הזמן את מה שיש בבאנר, וזה בדיוק מה שאני רוצה לקבע. כשאני הייתי בהתחלה של ההרצאות, ועוד הייתה לי הרצאה אחת בחודשיים, החלפתי את הבאנר, שדרגתי אותו, הראיתי, ואנשים אמרו לי, תגיד, אתה כל הזמן מרצה, יהיה לך זמן לבוא לפה ולפה ולפה, אנשים שלא מכירים אותי. וזה מה שיצר לי את הבאז להרצאות שלי,
ושינה בעצם את כללי המשחק עם תחום ההרצאות שלי כיום. אז אני מאמין שבבאנר צריך לשים את המטרה האישית או האסטרטגית, ולהראות לקהל כאילו אני חי אותה. גם אם היא עוד לא קורית, אבל להראות כאילו אני חי את המטרה שלי דרך הבאנר העליון בפייסבוק, לינקדין. אם יש שאלות תוך כדי. מה שנקרא fake it till you make it. לאו דווקא פייקי, תראי, בסופו של דבר הראיתי תמונות מהרצאות בפאנלים, אבל להראות שהנקודות זמן המסוימות שאתה עושה את מה שאתה אוהב ורוצה, הם כאילו הכלל. אוקיי? ובמעבר אחד לתוכן, אני מאמין שתוכן איכותי מתחיל בכותרות. עכשיו, הכותרות יכולות להיות מספרות או רומזות, הן תמיד מסקרנות. הכותרת היא פרומו איכותי לעיקר התוכן, חשוב שנדע את זה. אם הכותרת לא תמשוך, לא יקראו את התוכן. יש אנשים שקוראים רק כותרות וממציאים בראש את התוכן, זה גם קורה לאנשים. אנחנו יכולים לעזר באמצעי תקשורת, כל אמצעי תקשורת כדי לחשוב על רעיונות לכותרות, שימו לב, לא לגנוב משם. אסור לקחת כותרות שכבר קיימות, כי זה פגיעה בזכויות יוצרים, ואתם לא רוצים להסתבך עם זה, זה הרבה מאוד כסף. הכותרות משלבות באלגנטיות מספרים, מספרים הרבה פעמים לא רק, הם לא רק מספרים, הם גם מספרים. הכותרות מציגות הישגים, תזכרו שהומור אוהב לעשות, הומור אוהב לעזור, ולפעמים הכותרת שלכם יוצאת בשאלה. מה הכוונה יוצאת בשאלה? לא במובן הדתי כמובן. הכותרת לפעמים שואלת שאלת הקהל כדי לגרום לו להתעניין, ואנחנו תכף נראה דוגמאות, אני לא מדבר באוויר. אז יש לנו 8 שיטות להרוויח מיליון שקלים לפני גיל 30, אני מאמין שרובנו רוצים את זה, אני כבר מאוחר לי מדי כי עברתי את ה-30, אבל אם אנחנו רוצים להגיע לקהל בטווח הזה של 20-30, אנחנו נוכל להגיע דרך כותרת כזאת, או איך אתם שותים כוס שמן ביום בלי להרגיש? אתם ידעתם שביום אנחנו לפעמים לוקחים שתי עוגיות פה, עושים איזה חטא קטן בצהריים, טיפה שניצל מטוגן ומגיעים לכוס שמן. הייתה לי יועצת, כן, את בשוק, טניה. הייתה לי יועצת זונה שלא היה לי כבר מה לכתוב לה, ואמרתי לה, ז'נה, בואי נכתוב איך ביום שותים כוס שמן ביום בלי להרגיש. אז זו דוגמה לכותרת, או למשל הצעיר שעשה את זה ממינוס של 30,000 שקלים לדירה בגיל 22, מישהו לא רוצה דבר כזה, אז גם כותרות שמספרות איזשהו הישג, דבר שהוא מאוד מאוד מיוחד, איך לחסוך ברכישת דירה עד 500,000 שקלים, זה כולם רוצים, כי בכסף הזה קונים עוד דירה, או למשל, אם אני מעצב פנים, אז גילינו מה הצבע שעוזר לכם לסגור יותר עסקאות, זה גם משהו שיכול לעניין, ובעיתוי של חגים, אנחנו יוצאים מהחגים, אז יש לי יועצת משפחתית שהייתי צריך לכתוב לתוכן, וכתבתי לה, האם נכון להתרחק לתקופה מקרובי משפחה, נכון, לא נכון, וניתחנו את הסוגיה הזאת, אז גם לגעת בסוגיות בוערות, וגם על הדרך לשאול שאלה. אם יש לכם שאלות עד לפה, תוך כדי תעצרו אותי, יש לי נטייה לדבר מהר, ואני לא רוצה להמיס. כותרת שאתה אומר, זה כותרת שזה עיקרון של כותרת גם לפוסט, יכול להיות? כן, דיברתי על זה שאני מדבר על תוכן לכל פלטפורמה, למאמר, לפוסט, כן. יכול להיות שבפוסט אני אקצר אותה, אבל המסר יישאר אותו מסר. למשל, בפוסט אולי אני אכתוב קרובי משפחה, להתרחק מהם קצת, כן, לא. למשל. אוקיי? למדנו אצל אופר עובד עיקרון שנקרא איידה. אתה מכיר? אני את האמת לא זוכר, אבל בואי... A-I-D-A, attention, attention, interest, details, action. כאילו אתה מתחיל במשהו שלמשוך תשומת לב, כמו שאמרת, אם זה בשאלה או במשהו ככה שמושך תשומת לב, ואחר כך אתה מעניין, כאילו שיהיה מעניין לקרוא, אחר כך אתה פורט את זה למספרים, ואחר כך זה אמור לקרום לביצוע איזושהי פעולה, אם זה לייק או זה. אתה ממש מתחיל במספרים כבר בדיטלס, סוג של כבר בהתחלה, אתה אומר כמותי, זה טוב בהתחלה. אני אומר לפעמים, אני לא אומר תמיד, המטרה היא לעשות תמהיל תוכן ולראות מה מתאים למותג שלי. אוקיי? כמובן שחשוב לי להגיד, מפאת חוסר הזמן, אנחנו לא מדברים עכשיו על מהלכים אסטרטגיים, אנחנו מדברים על דוגמאות שמראות איך משתמשים בשיווק יוצר עניין ככלי. אוקיי? ואחד מהכלים זה כותרות. אוקיי?
אז זהו, אז, ולפעמים, לדעתי, לפעמים אנחנו ניתן גם פרטים בכותרת, כי אנחנו רוצים לגרום לקהל להבין מה הולך להיות בפוסט, ולפעמים לא, לפעמים אנחנו ניתן מסר לא ברור. יש פה גם עניין של מיקרו-קופי שחשוב בשלב הזה? של בכלל לעשות של איזה כותרת, קופי. כן, של כותרת. כותרת היא תדבר בשפה שלי. כאילו, לא לעשות בזה. האם היית רוצה, זה כאילו בשפה גבוהה, אלא לדבר יותר בגובה עיניים. זה, מצד אחד צריך לדבר בגובה עיניים בעיניי, מצד שני יש קהל שאוהב שמדברים בגבוה. אז אני צריך לשמור, אני צריך מה שנקרא לטוס בגובה של הקהל שלי. ומה עם אמוג'יז, נגיד? כמה אתה ממליץ להשתמש בהם? במינון. יש הרבה פעמים שאני מקבל טקסטים בוואטסאפ שכל הטקסט זה לבבות. כשמותג עושה את זה, כשאימא בגן עושה את זה, זה סבבה. כשמותג עושה את זה, זה פחות סבבה. אנחנו צריכים למנן את זה, וצריך שהאמוג'יז יהיו מקוריים. אם הרבה משתמשים בסמיילי, אז להשתמש נגיד באמוג'י שעושה סלפי. להשתמש באלה שלא משתמשים בהם, כדי שגם אנשים יגידו מה זה קיים, ואז על הדרך יקראו את כל הפוסט שלי. אוקיי? אז תודה על השאלות. אני עובר במעבר חד לכללי ברזל ליצירת תוכן, ואני קצת רוצה לנפץ מיתוסים. קודם כל לגבי דף אישי ודף עסקי. תמיד אומרים לי, מה לעשות בדף העסקי? רגע, רגע, אז לעשות משהו בדף האישי, ולא יודעים איך להתנהל עם החיות האלה שצריך לגדל ולהכיל אותם כל הזמן. אז אני רוצה להציע משהו שאני עושה. בדף העסקי, אני מראה את כל מה שמדויק בעסק, את כל מה שקורה, מדווח על פעילות, מראה על איזה. בדף האישי, אני הרבה פעמים מראה את מאחורי הקלעים. אני מראה את ההומור מאחורי הדברים. תכף אתם תראו דוגמה מאוד מאוד טובה. בדף האישי, אתה תראה גם שמשהו אישי לא קרה כמו שרצית, אוקיי? בדף האישי, למשל, לא מזמן, התארחתי בפינת הרווק ברשת 13, רווקים צעירים שעושים להם נומרולוגיה בשידור חי. זה לא משהו שאני אעלה בדף העסקי. אבל זה בהחלט משהו שמציג עליי עוד זווית אישית. אז העליתי את זה בדף האישי, וזה מאוד מאוד תפס. אז זה דוגמה. בדף האישי, למשל, אם יש לנו תחביב שהוא אסטרטגי לעסק ובכלל מחמיא לנו, אנחנו נראה אותו בדף האישי. ואנחנו לא רק נעשה פרסום תמונות בקובץ של תמונות, אנחנו גם נכתוב משהו שנון. כי שוב, הפרטי זה הכי ציבורי שיש. מסתכלים עלינו שם, ואנחנו צריכים להיות שם מדוגמים. אז דיברתי על דף אישי ודף עסקי, אנחנו צריכים להיות חשופים לביקורת בפייסבוק, ולא לפחד, ובכלל בדיגיטל זה עולם הביקורת. המותג שבוחר להיות בדיגיטל מנהל מערכת יחסים, הוא לא שם ברושור וזהו. היום עונים להכל, הקהל חושב, הקהל מגיב, וצריך לדעת להגיב לתגובות, זה אומנות. זו אומנות. כן, זה נורי דבוש. אתה צריך להיות נוריד דבוש חצי ככה, להחזיק אותה בראש ככה. לגמרי, אתה צריך להבין שאתה במערכת יחסים, והמערכת יחסים הזאת היא הדדית, וצריך לחשוב, ואין דבר כזה לא להגיב לתגובה או למחוק תגובה, כי אם נמחוק תגובה מה יעשו? יקימו דף, למה מותג X מחק את התגובה? אלא אם כן התגובה פוגענית, אלא אם כן התגובה לא חוקית, אבל זה מקרים אחרים. תוכן הוא אסטרטגי, התוכן מניע לפעולה ומקדם מוצר או שירות, התוכן משלב תחושות ורגשות אבל הוא בלתי דביק. יש אנשים כל הזמן בפייסבוק כותבים מתרגשת, מתרגשים, מתרגשות, עוד פעם מתרגשת. זה לא טבעי להתרגש כל כך הרבה, רצוי לבדוק את זה אם זה קורה בצורה לא שגרתית, לכן אני מציע למנן את הרגשות ולשלב הומור ולשלב דברים מיוחדים ולא רק מתרגשים כל הזמן. התוכן מעניק זווית אנושית, הוא חושפת מאחורי הקלעים כמו שאמרתי. גם תגובות הן כלי ליצירת תוכן, לכן אני ממליץ לכל מותג ולכל בן אדם שהוא מותג להגיב לתגובות וגם להגיב בדפים אחרים 15 דקות ביום, גם באינסטגרם. זה אחד מהדברים להביא עוקבים. אם התגובה היא שנונה, הרבה פעמים יגידו, וואו, איזו תגובה מיוחדת, יעשו מלא לייקים ויגיעו אליכם. או לבבות, סליחה, פגעתי באינסטגרם. לגמרי. דרך אגב, לינקדאין יותר אוהב תגובות מאשר לייקים. כי תגובות מייצרות אינטראקציה. כן, כי הוא בנוי על שיח, כי הוא בנוי על עיקרון שאנשים מתקשרים ותורמים בידע. לגמרי. זה תודה על ההערה, לגמרי.
מעניק, התוכן מעניק זווית אנושית, הוא חושף את מאחורי הקלעים, אמרנו תגובות, אנחנו משדרים כלפי החוץ את העשייה ואת היש. יש אנשים שהם חושבים שפייסבוק זה יומן אישי שאפשר להתמרמר בו על מר גורלם ועל כמה חיים קשים. אני אומר דבר כזה, אפקט המסעדה המלאה, תחשבו על זה תמיד. אם אנחנו נשדר חוסר, חוסר יבוא אלינו. דומה מושך דומה, זה כלל שלמדתי ברפואה משלימה, הוא קלאסי לשיווק. אם אנחנו נראה כמה קשה, וכמה קשה לעשות עסק, וזה קשה לפעמים, כן, קשה לעשות עסק בישראל, ושהמע"מ, כאילו פעם ראשונה נחשפנו לזה שהמע"מ זה, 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 זה הרבה אחוזים, אז לא ירצו לבוא אלינו, שהקהל הנודניק יבוא אלינו, וצריך לשים לב לזה, וגם באישי, אם מנהל מותג עכשיו, מנהל את הדף הכי טוב של המותג, אבל באישי הוא מתמרמר על מה שקורה לו במקום עבודה, הוא פוגע במותג שלו, כי זה לא יכול לקרות. אז תמיד תזכרו את המסעדה המלאה והריקה. המלאה תמיד יבואו אליה, הריקה תמיד יבואו למלאה ממולה. זה ממש קלאסי. חוץ ממני, אני הולך לריקה תמיד, כי אני לא אוהב תורים. ולפעמים התוכן הוא לא רק תוכן, לפעמים נצטרך לייצר אירוע כדי שיהיה תוכן, נצטרך לייצר אירוע כדי לעשות נקודת עניין, נצטרך לעשות משהו מעבר, וזה סופר סופר חשוב, ואני אתן דוגמאות. אז איך, אני רק רוצה להגיד... רוני, בעצם שתי שאלות, זה התחיל ממחשבה על שאלה אחת, ועוררת בשקף הקודם שאלה נוספת. אז אם אתה יכול תחזור רגע אחד לשקף הקודם, ואני, אופס, בדיוק פה. בבקשה. בגלל הפלטפורמה, שבה יש בעצם גם אנשים, בשביל שזה לא יהיה... חוצפה, אני אשתמש בדוגמה של גבר ולא של אישה. אז בפלטפורמה, למשל בפייסבוק, יהיה גבר שירצה להראות כמה יפה הצבע שיער שהוא ישתמש בו, ואז זה רגשי, אשכרה רגשי, הוא פשוט רוצה להשוויץ. אבל מצד שני, תהיה שם גם החברה שמוכרת את צבע השיער. אז בדוגמה הראשונה, זה רגשי, זה דביק, זה המשתמש, זה לא החברה. ואותה פלטפורמה משמשת גם את הדביקים, אם אנחנו משתמשים בביטוי הלא מוצלח הזה, אני לא מפנה את האצבע אליך. בכיף לא, להפך. ומצד שני, זאת החברה, שהיא או שתשתמש בדביקות או שלא, אבל יש בפלטפורמה גם את זה וגם את זה. וזה לגיטימי וזה לגיטימי. אני רוצה להתייחס למה שאמרת לפני שתעבור לשאלה הבאה, כי אני רוצה להתייחס לכל שאלה. כשאני אומר רגש, רגש זה לא דבר דביק. אולי לא הסברתי את עצמי נכון. אם שוחקים את הרגש, אם אני כל הזמן מתרגש, אם אני כל הזמן מחייך, אם אני כל הזמן מראה את אותו סוג של רגש, אז הרבה פעמים מסר שחוק, ואז אני קורא לזה דביק. אבל המשתמש הפרטי, למשתמש הבן אדם, זה עם השיער, נניח, לצורך עניין, זה לא משנה. מה זה משנה? אנחנו הרי לא מנסים לחנך אותו, אותה, כי הוא לא קהל היעד של הפרזנטציה שלך למתן רגשות. זאת לא המטרה. אתה מדבר לקהל היעד שזאת החברה, אני מניח, לא האדם הבודד. נכון? אני מדבר גם וגם. אני מדבר גם האדם הבודד שהוא עכשיו מנהל שיווק, הוא צריך להיות מודע לדברים האלה ביצירת תוכן שלו, ואני מדבר גם על דף של חברה. ואני חושב שצריך לא לשחוק את המסר, לזה אני מתכוון. לא לחזור כל פעם על אותו רגש. לא כל הזמן. אני אגיד לך למה זה טיפה מקפיץ אותי בכיסא. זה מקפיץ אותי בכיסא לא בגלל שאני חושב שאתה לא צודק לגבי רגשות, זה מקפיץ אותי בכיסא מכיוון שבמקום שבו אני נמצא במחשבות על מסרים, נדמה לי שחשוב לי שהמסר יהיה ג'נואן, אותנטי. כלומר, שאתה תסתכל בראי, את או את, תסתכלו בראי, ותרגיש שמה שאתה אומר הוא אמיתי לך או לך. ואם זה חוזר על עצמו, או אם זה רגשי, תפדל. לא חשוב לי כל כך אם זה שוב ושוב רגשות. יותר חשוב לי, נדמה לי, אני לא מנסה לשכנע אותך, יותר חשוב לי שהבן אדם ירגיש אמיתי עם המסרים לאדם הבודד. אני לא מדבר על חברה,
חס וחלילה. ברגע שאמרת זה גם וגם, אני מתחיל להרגיש לא נוח, כי יותר חשוב לי האותנטיות, לאדם הבודד, לא לחברה. אז תראה, ממוצע שרוב האנשים, אתה מסכים איתי שרוב האנשים מרגישים קשת של רגשות. אנחנו לא על כפתור אחד, יש לנו כל מיני תחושות. ואני חושב שבאותנטיות הזאת צריך לא להראות רק דבר אחד בפייסבוק, אלא להראות קשת, להראות מגוון, להראות צבעים בתוך האותנטיות הזאת. זו בדיוק הכוונה שלי. כן, אבל זה לא תרפיה. זה לא מסגרת שבה אנחנו מנסים לעצב את איך אתה אומר את מה שאתה מרגיש, חושב. זה לא מסגרת שמסתכלת על כל התהליך שהאדם עובר. זה יותר ברמה של שיווק, ברמה של מסרים. לכן אמרתי, אני מרגיש טיפה לא נוח, כי ממסרים, מברנדינג, משיווק, זה מתחיל להיות מה תאמר, מה לא תאמר, מה משקף אותך, מה לא משקף אותך. להפך, אתה יודע, אם יש דבר בשיווק שאני מאוד מאמין בו, זה ריבוי דעות. אני חושב שנהדר שעשית את זה וששיתפת אותנו. אני פשוט, שוב, כל התכנים שאני מעביר פה זה מהיכרות עם מגוון מאוד רחב של לקוחות וסיטואציות, שהשגתי כל מיני תובנות על בסיס ההתנהלות שלהם. וראיתי הרבה פעמים שאנשים ששוחקים רגש קבוע ולא מראים מניפה, אז הם הרבה פעמים לא מעבירים את המסר בצורה טובה, או שמתישהו נמאס לקרוא אותם. לזה אני מתכוון. עכשיו, אני מאמין שהאישי, שוב, האישי זה הכי ציבורי שיש. בסופו של דבר, אם אני מחזיק במשרת מנהל שיווק, או אני איש ציבור, או אני לא משנה מה, יבואו לאישי ויסתכלו. לכן אני צריך לחשוב על ברנדינג גם שאני באישי, לדעתי. כן. וזה נעד. האמת היא... סליחה. דבר, רוני. לא את קודם. לא את. לא אתה. טוב, אני. האמת היא זה דיון מאוד מעניין. והסוגיה הזאת, מיכאל, אתה נגעת בנקודה מאוד כואבת. היה לנו גם עם תמר ציונוב, שדיברנו עליה לפני המפגש, היא הבירה לנו מיטאפ על, גם כן, על מיתוג, על מיתוג שלך ברשת. בכלל, כן, איך אתה אמור להתנהג, מה מותר, מה כדאי, מה לא כדאי לפרסם, הרי הכל שמה, והמעסיק יכול לראות אותך לא מהזווית הטובה, וזה גם כן שם נגע בנקודה הזאת רגישה אצל אנשים, והתחיל דיון מאוד סוער, כי זכותי להביע או להראות מה שאני רוצה, אבל מצד שני היא אומרת אחר כך, אל תופתעו אם תראו לא טוב בצד השני, ובאמת יש פה איזשהו חוסר חינוך, אני חושבת, אנחנו כל כך מהירים להגיב ורוצים דברים, וזה לאו דווקא מייצג אותנו, או שאנחנו מתלבטים, איך יראו אותנו, ויש פה איזשהו תחום, אני חושבת, אפילו פסיכולוגי, כי הטכנולוגיה משפיעה עלינו מאוד חזק, במיוחד על הדור הצעיר, וכל הבריונות ברשת, וכל ההתנהלות והתנהגות ברשת, זה משהו שחייבים לחקור וללמד, חוץ מזה שאסור, אסור, אסור, אבל מה מותר באמת, איך אני כן מראה את עצמך בצורה הנכונה, בכל הקשת הזאת, זה נושא מאוד מורכב לדעתי. וגם אני מאוד מאמין שאין דבר כזה נכון, לא נכון, כי באמת אפשר להביא טיעונים לכל דבר. כל אחד צריך לסכל לעצמו את הדרך בין כל הטיפים והמידע שהוא לומד, כדי לדייק את עצמו במיתוג שלו ולקדם את המטרה שלו. מבחינתי זו המהות. אז אני רגע, הייתה לך עוד שאלה, מיכאל. כן, אבל אני מחליף את השאלה השנייה בלקרוא למיכל פנימה, כי למרות שהיא נהייתה עסוקה, זה מסוג הדברים שאני צריך לפחות את מיכל כלייפליין, אבל לא תמיד אתה יכול לקבל את מיכל כלייפליין מתי שאתה רוצה. אני אגיד משפט אחרון שהוא מתחבר, כי אני חושב שאחרת אני משאיר את זה לא ברור.
לקח לי רוני כל כך הרבה שנים להגיע למקום שאני מרגיש שלם, להגיד את מה שאני באמת מרגיש, והוא לא תלוי בתגובות של אנשים שונים, קבוצות שונות, כי אנשים שונים מגיבים שונה, קבוצות שונות מגיבות שונה, והתחלתי להיות בעצם כמו, אתה יודע, על החוט, על ה... לא מריונטה, אבל כמו מי שמגיב כל פעם אחרת למי ש... לתגובות השונות שאתה מקבל, בייחוד כשאתה חשוף לקהל כל הזמן ועובד כל כך חשוף, ואז אתה מאבד את הזהות. להגיע למקום שאתה אומר, לא, תפסיק, תגיב באמת כמו שאתה, מי שאתה אותנטי לקול הפנימי שלך, לקח כזה מסע ארוך, והרצון לשמור על זה, להקשיב לעצמך, זה לא שזה הפך להיות מקום רגיש, אבל זה הפך להיות מקום נורא חשוב. ואני חושב שזה שמצפים ממני את זה. אז אם קהל היעד שלך, אם קהל היעד שלך והקוראים שלך והעוקבים שלך מצפים ממך למשהו, אז אתה תואם את קהל היעד, אז הכל בסדר. זה לא קהל היעד שלי, המשפחה שלי, הארגון שאני מנהל, הבורד שאני מנהל. גם קהל, גם קהל, גם משפחה זה, גם משפחה זה לפעמים קהל היעד, כי משפחה לפעמים תעשה לנו מינוף לכל מיני דברים. גם חברים זה קהל היעד. קהל היעד הוא לא תמיד הקהל שצורך, הוא לפעמים קהל עקיף שמשפיע על אנשים עם החלטות הרכישה או החלטות של שיתוף הפעולה עם המותג. ולפעמים כן, בין אם האותנטיות תביא יותר לייקים או פחות לייקים, או אם תביא יותר תגובות זוהמות או פחות תגובות זוהמות. אני רוצה לדעת שאני מסתכל בראי, אני רוצה לדעת שזה אני. אוקיי. בסדר גמור, שים לב שאני לא דיברתי על כמות לייקים ועל תגובות כמעט, אני אגיד לך עוד, אני אגיד עוד משהו מעניין, יש אוכלוסייה שלמה בפייסבוק ובדיגיטל ובאינסטגרם ובכל מקום שנקראת צפיינים, לומדים על זה בקורס ניהול קהילות, והאוכלוסייה הזאת צופה בתכנים אבל לא מגיבה ולא עושה איתם אינטראקציה ולא עושה איתנו, ולכן אני לא רודף רק אחרי הלייקים, ממש לא, אני חושב, אני מבחינתי כשאני מפרסם פוסט, כאילו כולם רואים אותו. כאילו, כי לא באמת כולם, אבל יש צפיינים, ולא מעט צפיינים. אני במעבר חד רוצה... רוני, תודה. בכיף, תודה לך, מיכאל. אני במעבר חד רוצה לתת כמה דוגמאות לעשייה שמקדמת תוכן, ובכלל איך אנחנו כמותגים עושים את זה. אני אתן דוגמאות מאוד מיוחדות מכל מיני שלבים. למשל, אני מוביל פיתוח עסקי של רשת חללי עבודה בישראל כמובן, ואחד מהדברים שחשבתי לעשות זה באפי אוור לתת במה לאומנים בתחילת הדרך. אז אנחנו מארחים את האומנים בתחילת הדרך, נותנים להם להציג את השירים שלהם, את הסינגלים שלהם, את כל העשייה שלהם, ולהיחשף לקהל עסקי כדי לעשות שיתופי פעולה עסקיים, כדי לגייס לעצמם עוד הופעות. אז זו דוגמה למשהו שאם לא היה לי את העשייה, אם לא היה לי את העשייה בשטח, אז לא היה לי מה לכתוב. אז הרבה פעמים זה מתקשר לדוגמה שלפעמים תוכן הוא לא רק תוכן, הוא גם משהו שאני אעשה כדי לכתוב עליו. בסופו של דבר. זה גם משהו שנכנס באחד מערבי חג. זוכרים שדיברנו על כותרות מיוחדות? אז למשל, אני באחת ההרצאות שלי בפני קהל של אמהות עם הרבה מאוד ילדים, נתתי משימה לקהל, ואמא אחת נשארה עם ילדה אחת עליה, אז אמרתי, אני אקח אותה ואני אעשה לה רוני סיטר, אני קצת אשמור על האפרופו אותנטיות, ואני אשמור לה על הילדה בזמן שהיא תעשה את המשימה, וקראתי לזה רוני סיטר, ואמרתי שבתוך ההרצאות יש לי גם שירות שאני דואג לילדים ולדור הבא, כדי שגם הם יהיו מעניינים. אז זה משהו קטן כזה שאלה חיוך ואפרופו הרבה מאוד תגובות, וזה גם חלק ממיתוג של מרצה שקצת חושב אולי מחוץ לקופסה, אולי אני לא מעיד על עצמי. עוד דבר שעשיתי, כשחיפשתי עבודה כדובר,
באחת הפעמים, מה שקרה זה שאני רציתי שיקראו את המייל שלי ושיהיה יותר מקורי, ושלחתי קורות חיים לתיאטרון החאן. אז מה שכתבתי בכותרת, במקום בהמשך לשיחתנו מצב, כתבתי רכש חדש לתיאטרון החאן, רוני שדה הגיש את מועמדותו למשרד דובר ואחראי שיווק דיגיטלי. תוך 10 דקות התקשרו אליי. אז הרבה פעמים זה גם במייל. במייל לא להיות לקונים, לא להיות עוד פעם בהמשך לשיחתנו רצב מצב בצב. כאילו זה נחמד, אפשר שכבר מכירים, אבל כשבונים מערכת יחסים, לעשות משהו מיוחד ולא לפחד. אני מאוד מאמין בפינות נוסטלגיות, במותגים ובכלל בפייסבוק ובדיגיטל. מיכל בשיעור אחד איתה אמרה לנו שנוסטלגיה זה רגע גנוס בעבר שאנחנו מתגעגעים אליו. את זוכרת מיכל שסיפרת? וואו, רוני, בטח שאני זוכרת, זה היה ציטוט ממדמן. אז הנה, אז תראה איך זה, כן, איך זכרנו. את זוכרת, טניה, שהראיתי את זה גם לכם, את הקטע הזה? עם ה... וואי, אבל תקשיב, טניה, תספרי לו מה את הבאת מהקטע הזה. לא, רוני, אתה לא מאמין מה היה בשיעור הזה. הצגתי את הסצנה הזאת, אתה זוכר עם ה... עם ממדמן, עם הסיפור של המקרן שקופי, שקופ, ש, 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 שקופיות האלה. ותניה, כן, תספרי כן. מה את אמרת. טוב, נו, אני לא רוצה להשתלט לו על השידור, אבל בקצרה, מיכל נפצע למשהו מאוד אישי, מאוד רגיש אצלי, כי אבא שלי היה צלם, והיו לנו את השקופיות האלה עם המכשיר הזה. וכשעלינו לארץ, אז אבא אמר שהוא... אז כן, אז אבא אמר שכשעלינו לארץ, הוא אמר, היה לנו משקל מוגבל. ומכל הדברים שדענו מה כדאי להביא, הוא אמר, אני לא יודע מה אנחנו לוקחים או לא, אבל את המכשיר הזה עם השיקופיות האלה אני כן לוקח. וואו. המכשיר הזה. וזה היה כל הזמן אצל אימא. הקולט, רוני? איזה חזק זה היה. זה חזק מאוד. וזה היה אצל אימא, ואני לא... אני שכחתי מזה גמרי. ואז כשמיכל הראתה את הדבר הזה, זה פתאום עלה לי בזיכרון. ואז התקשרתי לאימא ושאלתי אותה, תגידי, המכשיר עדיין אצלך? היא אומרת, בטח, אבא שלי כבר נפטר לפני כמה שנים. אמרתי, אני רוצה את זה, אימא, את יכולה להביא? ואז היא הביאה, והקראנו את זה בבית לילדים שלי. יש לי שני ילדים. וואו, וואו. והקראנו את זה, והיא הייתה כל כך התרגשה, כי זה פעם ראשונה שהם ראו את התמונות האלה שלי, כשהייתי קטנה, של אחותי, של סבתא שהייתה צעירה, של סבא שהקטן שלי לא ראה אפילו, והגדול לא זוכר כי הוא היה קטן. זה היה אירוע מאוד מרגש, ואז שיתפתי את זה בקבוצה, וזה היה מאוד מאוד אישי, משהו שמתוך שיעור פתאום פתח לי איזושהי סתימה, כי אני כשאבא נפטר אני הרבה דברים שכחתי, כולל את הדבר הזה שכשהיינו קטנים הוא היה מקרין מדי פעם, זה היה שגרה, ופתאום זה ככה בא לי בבום בכזה מהעבר, זה היה מאוד מרגש. מיכל, זה לא פינת נוסטלגיה, זה פינת טרנספורמציה למען האמת. זה מסע בזמן לצופים. ממש מסע בזמן, נכון. זה מסע בזמן. נכון. זה מתחיל מאיזה טיזר, אבל זה הופך להיות הרבה יותר עמוק. תחשבי על זה. וואו. היא יודעת את זה, בגלל זה היא עשתה את זה. כן. אבל תראו שרוני גם זכר את זה 9 שנים אחורה, את המשפט הזה שאמרתי בכיתה. הנה דוגמה הפוכה, רוני. מיכל יותר מ9. כן, הנה דוגמה הפוכה, רוני, למשהו שמתחיל מכותרת והופך להיות טרנספורמציה לגמרי אצל הצופה, שזורקת אותו למקומות עמוקים ורחוקים מאוד. שלא הייתי חושב עליו לחלוטין בתקשורת. כל ההרצאה כולה שווה, אולי אפילו רק בגלל הדוגמה הזאת, למה יכולה התקשורת להשיג. נכון. לא הייתי חושב על זה. זה קורה באונוטוק מדי פעם.
קמפניה משוגעת. אז אני רוצה להגיד בעצם שאני ממליץ לעשות פינות נוסטלגיות גם בפייסבוק האישי וגם בפייסבוק העסקי היום לפני, קרה ככה וככה, אבל לא כללי, אלא על החיים האישיים, אנשים מאוד מחפשים את זה. אני מספר למשל שכשהייתי דובר של עמותת ישראל, לישראלים יוצאי אתיופיה, עמותת פידל, מיכל עוד זוכרת את התקופה הזאת, אז התראיינתי לטלוויזיה כי אף אחד לא רצה להגיע לקריית שמונה, ורק אני, רק אני הסכם. אז דוגמה אחת, או למשל הייתה לי לקוחה שעשתה את המיליון הראשון לפני גיל 30, אז עשינו למאקו כתבה, כך עשיתי את המיליון הראשון לפני גיל 30, וזה השיג עשרות אלפי חשיפות וקריאות. או למשל הייתה לי לקוחה, שאותה לקוחה שהייתה מאוד מנהלת את המשאבי, את הצוות שלה בצורה מאוד מאוד מיוחדת. למשל, בימי הולדת ובחגים היא הייתה מביאה מתנות לפי התחביבים של העובדים. משהו סופר מיוחד, אז כתבנו כתבה איך לגייס עובדים בלי מחלקת משאבי אנוש. זה כל מיני תובנות כאלה שמלווים הרבה מאוד אנשים, שממצבים את הכותב כמומחה, אבל הם חשיבה מחוץ לקופסה. או למשל, אני כתבתי ללקוח שנקרא ספירולינה, שזה עצה, את התוכן, וכתבתי איך ככותב שיווקי אני משכנע את עצמי עם המילים של עצמי לצרוך את המוצר הזה, וזה גם משהו שיצר הרבה עניין גם במוצר וגם בי ככותב באותה תקופה, ורואים את התגובות כאן. מעין ליש, כתבתי בעצם סיפור של סטודנט שלמד ייעוץ נדלן, וממינוס של 30 אלף שקל השיג דירה בגיל 22. הרבה פעמים אנשים אוהבים לראות את סיפור האנדרדוג, אנחנו גם לומדים על זה מלא בתואר, איך אנשים שלא היה להם השיגו משהו ותוך זמן קצר, זה גם מאוד מעניין. והיה לי לקוח שהיה מדקר סיני, אחרי 3 או 4 שנים של כתיבה, לא היה לי כבר מה להגיד בשם הלקוח הזה יותר, יצאו לי המחתים מכל החורים, אז כתבנו בשם הכלבה שלו פוסט, כמה כיף להיות כלבה של מדקר סיני, כי אם כואבת לו הרגל הוא מדקר את עצמו, ואז משקיע בה בסיבובים ארוכים. אז זה משהו שגם תפס מאוד יפה, ואיפה קידמנו את זה ממומן, באיזה אזור? תל אביב? מאוד פשוט. זוכרים את הקוס שמן? איך שותים ביום קוס שמן בלי להרגיש? אז גם לקוחה שלי שרצתה לקדם קבוצות הרזיה, יצרנו לה את התוכן הזה וזה קידם לה ומילה לה את הקבוצות הרזיה. אני מאוד מאמין בליצור מבצע חברתי. אותו מדקר סיני, הוא גם לחם בצוק איתן, ואחרי צוק איתן הוא אמר לי, רוני, אני רוצה לקבל לוחמים שלחמו ללא עלות ונפצעו. כל מיני פציעות שהוא יכל לטפל בהן, במקביל לרפואה קונבנציונלית כמובן, ויצרנו בעצם את החוויה הסינית. זה טיפולים, קונספט של טיפולים לאנשים שלחמו בצוק איתן, למילואימניקים, וזה גם תפס מאוד יפה בעצמאות 67 בזמנו. למשל, לא מזמן ארגנתי אירוע חברתי בחלל עבודה משותף, זה הכרתי בעצם עמותה שנקראת דובוני החלמה. אתם רואים את הדובי החמוד הזה פה מצד שמאל? אז הדובי הזה, אם קונים אותו, אתם מקבלים דובי, ודובי אחד נתרם לבן אדם חולה. פתאום מגיעה משלחת של דובים ונותנים את זה לבן אדם חולה. אז בעצם מילאנו חלל עבודה משותף בדובים, ועשינו יום כיף של להכיר את הדובי הזה ולדעת מה הוא עושה ומה השליחות שלו, ותרמו דובים למחלקה שלמה בבית חולים. אז זה הרבה פעמים, מה שאני כאן נותן דוגמה, זה לאירוע שיוצר לי תוכן בעל ערך חברתי. כי כשאנחנו מותג, אם אנחנו מתחברים למוקד של השפעה חברתית, אנחנו יכולים לגעת עוד יותר בלב של הלקוחות, וגם לעשות טוב כמובן. והייתה לי לקוחה שהיה לה עסק כלום ושום דבר זמן, וחיפשו קינוח לעונת החתונות. אמרתי, לא אתם, תביא לי קינוח לעונת החתונות, מיוחד אבל. אמרה לי, אני עושה סושי מתוק. אמרתי, לא מעניין, תעניין אותי יותר. בסוף היא אמרה לי, אני יודעת להגדיל עוגיית אלפחורס לעוגה ענקית. הבאנו את העוגה הזאת לאורלי ולגיא, בערוץ 10 זיכרונו לברכה, והעוגה הזאת נכנסה, היא קיבלה בלוג קבוע בנן ה-10,
ולימים שאמרתי לה, אפשר להזמין עוגה כזאת, היא אמרה לי, אני לא מוכרת יותר לבודדים. אז הנה צעד מעניין שמינף לה את העסק, וזה צעד אחד פשוט. לפעמים בשיווק אנחנו צריכים לתפוס כמה גלים גבוהים, כדי להיכנס לשוק, ואז לשמר את זה. ועוד דבר, סטודנטית של הקריה, מיכל, ירדן, מכירה את ירדן פה? איזה ירדן? ירדן אברהם. כן, בטח. אז ירדן אברהם היה עסק לעיצוב נעליי מחדש. מדהים, איזה רעיון. היא בעצם לקחה נעליי מחדש, והיא אמרה לי, אני משדרגת את הנעליים. אמרתי, המשדרג נעליים שווה סנדלר? את רוצה להיות סנדלרית בתדמית שלך? אז היא אמרה לי, לא. אמרתי, אוקיי, אז את יוצרת טרנד אישי על הנעל. זה השפה. זו השפה שנדבר בה. את מומחית ליצירת טרנד אישי על הנעליים. וככה אנחנו נעביר את זה. עכשיו, מה עשינו בבחירות השלישיות? נעלה מחאה על זה שיש בחירות שלישיות, והיא כתבה על זה, צירה על זה, vote, no vote. וזה נכנס כמובן לכל החלק הזה בעמוד, בטח אתם מזהים אותה מפה בשמאל למעלה, קשה לפספס. והיו לי לקוחות שבעצם הם צו 8 נוער מציל חיים בכבישים, והמהות של הלקוחות האלה הייתה להכשיר נוער להסביר להורים לנהוג ללא אס-אמסים. זו מטרת העשייה החברתית כאן. אז עשינו את מחאת האס-אמסים של הנוער בחולון, הוצאנו את הנוער לכבישים בתאום עם המשטרה, להפגין נגד נהיגה עם אס-אמסים, וזה גם קיבל חצי עמוד בעיתון ראשי, וגם יש לי רשת של מרכזי למידה, שנותנים שיעורים פרטיים במחירים קהילתיים בראשון לציון, ואחד מהדברים שעשיתי איתם, זה כדי לקרב את ההורים למורים, כדי שההורה ידע מי מלמד את הילד, כי ההורה שולח, וההורה רוצה לדעת מי משפיע על הילד שלי. אז עשינו כרטיסי מורה, וכל הורה שנרשם, יודע מה התחביבים של המורה, יודע מה מיוחד במורה, יודע מה אני מאמין שלו, מה ההשכלה שלו, למה הוא ראוי ללמד את הילד בכלל. ודרך אגב, זה אני לא המצאתי, גט טקסי עושים את זה. כשאתם מזמינים מונית מגט טקסי, מה כתוב? מה התחביבים של הנהג, על מה אפשר לדבר איתו, וכן הלאה וכן הלאה. ובימים אלו אני ממתג את אבא שלי, אז אבא שלי הוא מומחה לפסיכולוגיה של הספורט, וגם בתמונות תדמית, אני תמיד אומר לא לעשות רק תמונות שאנחנו ככה שלווים ורגילים, לשחק עם הפוקוס, לשנות טיפה, לעשות זוויות קצת מיוחדות, וזה גם מה שעשיתי בתמונה כאן. ומה שאני רוצה לסכם את ההרצאה הזאת ובעצם להגיד, זה שתגבשו את המהלכים המעניינים שלכם, גם עבור המותגים שאתם מקדמים, גם עבור עצמכם. כי להיות מעניינים זה כיף, להיות מעניינים זה למשוך אנשים אחרים לאזור שלנו ולעשייה שלנו, וזהו. פה אני שם את הנקודה, או את הסימן קריאה או את הסימן שאלה. אני יכולה להוסיף משהו, רוני? ברור, מיכל. לי יש עד היום במשרד בקריה, גם את הציור שטניה עשתה לי, וגם קוס נירוני עם תהילים ממותגים, מיכל שפירה. ואלה דברים שנמצאים אצלי, וכל מי שנכנס אליי לחדר, וכל מי שרואה אותי בזום, שואל אותי על הדברים האלה וזה, וזה חלק מהייחודיות שלכם, והרווחתי. תודה רבה רבה, איזה כיף. ובקוס הזאת אני כתבתי לנו. גם את המשפט האסטרטגי של העסק שלי, שמבוסס על מסכת אבות. במקום בו אין אנשים, השתדל להיות איש, או אישה כמובן. והמטרה היא למצוא איפה אף אחד לא נכנס, איפה אף אחד לא הגיע, איפה היה חסר תואר כמו שמיכל נתנה מענה לשוק, ולהיות שם, ולא לפחד להיות שם, ולא לפחד מביקורת, פשוט להיות שם ולעניין. אז ככה לסיכום אני אגיד שאני רוני שדה באינסטגרם, שם אני עונה הכי מהר לשאלות, זמין גם בוואטסאפ, בכל מדיה, טניה רואה, זה הכל בסדר, ואני רוצה להודות למיזם מונוטוק, בהובלת דוקטור מיכל שפירה, ולטניה, ולך מיכאל, ולנועה שהשתתפה, ובאמת נהניתי מכל רגע, והקריה זה בית. אנחנו נהננו מאוד. תודה רבה. זה מרתק, רוני, זה כזה מקסים, זה פשוט תענוג. אתה רוצה לעצור את השיתוף? כן, אני אעצור. אז רוני, יש לך קהילה, אתה רוצה לספר עליה בכל זאת, כי זה קהילה מעניינת.
אז יש לי את קהילת העסקים המעניינים, שהיא קהילה שהמטרה שלה זה ליצור שיתופי פעולה בין בעלי עסקים, עצמאים, וללמד אותם להיות מעניינים, לענות בזמן אמת לדילמות שקורות בעסק בזמן אמת, ויש לנו גם את הלאונג' של הקהילה, שזה בוואטסאפ, למטיבי לכת, תניה חברה שם, וכל מי שרוצה מוזמן, רוצה, רוצה, רוצים, ותודה רבה שוב. כן, זאת קהילה מהממת, אני אומרת, תירוני, איך אתה, כל יום שם משהו קורה ותוסס, אני פשוט לא מספיקה, אבל גם לי זה, הקהילה הזאת כבר הועילה בהתחלה, הוא עשה איזשהו קמפיין שכל אחד מספר משהו מעניין על עצמו, משהו כזה, או שם תמונה שלו, שימו תמונה מעניינת שלכם, מכם, כאילו, אז אני כמובן שמתי את הציור שלי, ומישהי שמה שם תמונה וכתבה על עצמה שהיא מנחה קהילות, ואז פניתי אליה בנוגע לאורק, ואז היא התחברה לאורק, מיד נוצר חיבור, והמון חיבורים שם קורים, ודברים באמת מעניינים, באמת מעניין שם. אז כדאי להירשם, באמת, אווירוני מקסים, אני כל כך שמחה שבאת, וככה, נתת את הפן האנושי, האישי שלך והמקצועי כמובן, אני רשמתי המון טיפים, ובאמת אנחנו למדנו כל הזמן לאפיין את קהל המטרה וללכת אליו, לסגור את הפער, לענות על הצרכים, ואתה אומר רגע בואו קודם תיכנס פנימה אליך, למותג שלך, מה מעניין בך, ויכול להיות שאם תדע להציג את זה, אז הקהל יבוא אליך, אז יראו אותך בצבע שונה. זה כמו התפוחים האלה, מיכל, כן? כל התפוחים באותו צבע ואחד צבע שונה. וזה באמת כל אחד מאיתנו יכול להיות בצבע משלו. גם מיכל. לכל אחת ואחד יש את הצבע שלהם. לגמרי. מיכל, אתה יודע איך ראיתי את מיכל? ראיתי אותו בכנס. בכלל לא ראיתי אותו, הוא רק כתב על עצמו, רק ראיתי את השם שלו, והשם שלו היה מיוחד. חיפשתי אותו בלינקדאין, וככה התחברנו, ותראו, יש פה חברות, עוד לא ראינו אחד את השנייה. 20 שנה, כבר 20 שנה. מיליון שנה, ומרחק של, מרחק של, אני רק מקווה שבאמת נתראה עם התשע, אבל זה מדהים, מה הדיגיטל באמת יכול, כמה דברים טובים אנחנו יכולים לעשות בו? זה בידיים שלנו. לגמרי, לגמרי, זה בידיים שלנו. אז תודה רבה, רוני, תודה רבה לך. תודה רבה רבה. נראה אותך. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, מיכל, תודה רבה. תודה רבה. תודה, מיכל. ביי, להתראות. להתראות, תודה.